מצד אחד התקפית ואטרקטיבית, מהצד השני כמה נאיבית. מכבי נתניה של סלוביודן דראפיץ' היא עד כה אחת הקבוצות המרתקות של העונה, ואחרי הרביעייה שחטפה בטדי היא מארחת את קריית שמונה ותקווה לחבר שני ניצחונות רצופים בבית. הנה הניסיון לכבוש מזווית קשה, אבל ניצן מוכן, עוד ביתה שהולכת החוצה, ודיה סבא כמעט מצא את העשירי שלו. ורגות שלו, שוב הריצה של כחלון, שפותח מצוין את המשחק הזה ומעביר כדור אל המרכז, ואחת אפס נתניה! סלובודן דראפיץ' בשמיים, ואל חסן קייטה מבקיע את הרביעי שלו העונה. מה שמגיע מגיע, 9 דקות ראשונות והצהובים שחורים עולים ראשונים על הלוח, ואמרנו כבר, אין מגיע מזה, פתיחה נהדרת. שוב דידיה ברוסו, שמיר לידו, מקבל, מאבד, ועכשיו נתניה תנסה לצאת קדימה. למה תנסה? יוצאת קדימה, יוצאת טוב, הרבה שחקנים, 3 במספר מול 2 של קריית שמונה, וקונג... לא, קרוב, קוגבניה, עם הניסיון. אנחנו רואים פה עכשיו 5, 6, 7 נגיעות בכדור של כל שחקן, ונתניה פשוט טסה עם כל כך הרבה שחקנים שהם חוטפים כדור. אבל תראה איזה קצב יש לנו, והנה ה-2-0 מתקרב, זה בא עכשיו, זה כמעט בא עכשיו. אביב אברהם, כל כך קרוב. ועכשיו קייטה משתלט, וקייטה עם המהירות מכניס כדור לסבא, וסבא באחד על אחד מול קויאר, סבא מנסה, וזה כמעט נכנס. כמעט ה-2-0, הרבה עזרה מצד המשקוף. ריאד הולך טוב, ובשמאל מעביר כדור, ו... אין שוויון! וואו! וואו! איזו הצלה מן הקו של הויבך! החזיר את השלושה. החזיר, ללא ספק. באה מצוינת לדוזלן שגם נוגח מצוין. דוזלן מכניע כבר את עמוס. נוגח בצורה נהדרת מעל עמוס, בפינה החוקה. אוי בך, משום מקום מגיע ומוציא את הכדור מהקו. אל חסן קייטה מול דיניז, קייטה מעביר את הכדור לצעירי, צעירי מקפיץ, ותראו את הטעות הזו, סבא! קוריאר מציל שער בטוח, עוד כדור שהולך החוצה. וסן מנחם עם טעות גדולה, די הסבא לא מצליח לנצל אותה. חיים סילבס עושה את החילוף שהוא תכנן לעשות במחצית הקודמת. אסמאיל רני יוצא, ונייג'ל אסלבנק נכנס במטרה קצת לנסות לרענן את החלק הקדמי של קריית שמונה. סבא, שוב עלי מוחמד. עובר טוב עד כאן מוחמד, משאיר את הכדור, מקבל בחזרה. איזו הנעת כדור, והנה 2-0, לא! קוד בנייה! עלי מוחמד כבר אמרנו, וגם קריית שמונה יודעת מתפרצות, הנה ככה בדיוק, וזה יכול להיות השוויון, וזה גוזלן מול השער, וגוזלן פוגש את ורגוץ'. והנה באה הקשתה, והנה באה התרגיל, והשוויון! נייג'ל הסלבנק! סופר תרגיל של קריית שמונה, דיניז המבשל, הסלבנק המבקיע, דקה 67, והנה משחק חדש. בית ספר למצבים נאחים, זה מה שסילבס עושה עכשיו לברדה. כולם מוכנים לביתה, כדור מצוין, רוחב מצוין, ואסט בק פשוט בודד, בגלל שכל כך הרבה שחקנים ניצבים בחומה. היציאה קדימה, אין יציאה קדימה. גם נתניה כמובן מסוגלת לנצח, הנה... זה יכול לקרות עכשיו, זה כמעט קורה עכשיו, למה כמעט? למה כמעט? זה קורה! דיה סבא! 2-1 מכבי נתניה, תוך 1.5 דקות, שוב עולה ליתרון. העשירי של מספר 10, הקפטן, דיה סבא, שוב מחזיר את נתניה אל הכיסא הראשי, כיסא הנהג, נתניה 2-1. די הסבא פשוט לא נותן לקריית שמונה מספיק זמן אפילו לחזור לעמדות המוצא. מיד נתניה מחדשת את המשחק. אין מתפרצת, לפחות לא כרגע. עכשיו הכדור נשלח, ואין שם נבדל, ותראו את היציאה של ניצן, וזה 3-1 מכבי נתניה! וזה כנראה
חסן קייטה. צוות של קייטה ומכבי נתניה עם השלישי, כמו שהיא עושה בכל ניצחון, גם הערב, שלוש פעמים לפחות, וזה עוד לא נגמר. כן, ואם פרגנו לקריית שמונה על השער שלה, ממצב נייח, אז פשוט נתניה מוכיחה שהיא פשוט קבוצה מפחידה והתקפות מתפרצות. נתניה שלוש, קריית שמונה אחת, סלובודן דראפיץ' ממשיך בשלו עם תצוגות התקפיות, עם עוד שלוש נקודות, מקום שלישי בטבלה, אולי, אולי, אחרי המשחק בסמי עופר, הוא גם יהיה מקום שני בטבלה.